שלום חברים, היום אנחנו נלמד את סמאי סולטני יגה, שכתב המלחין המופלא נדים עג'ה. זה סמאי שלמדנו בקריטי מרוס דלי, רק ניגן את זה בזריזות, אבל ישבנו עוד לעבוד על הסמאי הנפלא הזה. במיוחד בגלל שנדים עג'ה היה מין מלחין ענק, עולמי, שהלחין עשרות, אולי אפילו מאות יצירות, ורובן הגדול עבדו לנו, וזו אחת מאלה שנותרו. הסמאי במקם סולטני יגה, זה סוג של נאוונד, עם שני דגשים, אחד שיש תנועה במהלך היצירה, במהלך המנגינה, שבה הטון המוביל אל השורש מתרחק לא מחצי טון כרגיל בנאוונד, אלא בטון, ושהמקם הוא בירידה. זאת אומרת, אני אסביר, אם זה נאוונד על רע אנחנו מכירים, נחזור על הצלילים, רע, מי פא סול, לה סי, דו דיאז רה, דו סי לה סול פא מי רה, דו דיאז רה, ולמטה, רה דו דיאז סי במול, לה סול פא מי רה, מי פא סול, לה סי במול, דו דיאז רה, אוקיי? אז לפעמים הוא ירד לנו לדור רגיל, וגם בכללי הסמאי הוא במגמת ירידה, כמו שנראה, בשיר, אז בואו נתחיל קודם כל מהתסלים, מהפזמון, זה תסלים של שורה אחת. Thank you.
השנייה, אני בעצם מתחיל אותה בתו האחרון של של התיבה השנייה, כאילו היינו מי פה סולה, מי, כזה כאילו כל אחד, זה בעצם שמינית, מי פה סולה, סול פה מי פה סול פה סולה סול פה מי זאת אומרת, יש לי בהתחלה שמינית, כאילו, אז נספור את ארבע. ואז עוד שתי שש עשריות, ואז שתי שש עשרית מנוקדת, זה אומר עוד שלוש כאלה, כאילו שמינית מנוקדת, זה עושה... פרגיל לפה דיאס, הוא נתן לנו סוג של נאוואן לנאוואן, שוב. שתיים שלוש, אחד שתיים שלוש, שהראשון הוא יותר חזק. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. ויש פה מין איזה ירידה, ואז סקוונצות בעלייה. פעמי, רמי, רדו, רדו, סידו, סידה, סידה, סידה. כאילו פעמי, רמי, רדו, רדו. ואז הוא מטפס בעליות. פה יש פה גם שינוי, שינוי לסול דיאז. אז חוזר, רגיל לסקוונציות לירידה. סול פה מי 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 פה מ